אז אנחנו רואים און בן פלת אשתו, ניקח את התשובות של אשתו אומרת לאון בן פלת ונלמד ממנה מוסר גדול. אשתו לא באה לאון בן פלת ואמרה לו איזה משהו גדול וחזק, איזה תשובה חזקה, איזה תשובה שוברת שוויון, איזה תשובה עצומה. מה היא דיברה איתו? התשובה הכי פשוטה. הרבה פעמים שאדם נתפס באיזה עמדה שלו, הוא מתבצר בה, ואתה בא רוצה לשבור את העמדה שלו, ואתה מביא לו משהו יותר חזק מהעמדה שלו, לשבור את העמדה שלו, הוא ננעל יותר ונסגר יותר בדבר. אשתו באה ומדברת איתו דברים של מה בכך. היא לא אומרת לו פלפולים, משה, אהרון, לא, היא מדברת איתו כמו ברחוב, בזאר טורקי, מה יצא לך מזה? מה יצא לך מזה? תשובה הכי פשוטה שיש בעולם. מה יצא לך מזה? מה יצא לך מזה? לא יצא לך מזה כלום. לא יצא לך מזה כלום, אז תעזוב, אל תעשה את זה. ומהתשובה הפשוטה, מה יצא לך מזה, מה קורה לאון בן פלת, הוא זז וחז"ל אומרים עליו דברים גדולים, מה היה בסוף חייו. אבל און בן פלת, ממה ירד מכל ההר הגבוה שהוא טיפס, שהוא היה איתם בכל התכנונים ובכל המחשבות ובכל הדברים, שדיברו איתו בלשון רכה, בתשובה פשוטה, בעניין פשוט, ולא באו אליו לא בערים ולא בגבעות ולא בפלפולים ולא בכלום, באו אליו בצורה הכי פשוטה שיש בעולם, הכי פשוטה. ובאו אליו בתשובה הכי פשוטה, והוא ירד מהכל. אותו דבר אנחנו מוצאים אצל דוד המלך ואביגיל. מתי שנבל רצה, דוד ביקש ממנו אוכל ולא נתן לו, דוד רצה להרוג את כולם, לעשות, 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 לעשות. בא אליו אביגיל ונתן לו אוכל, מה היא אמרה לדוד? הוא נבל, בסדר, הוא נבל, אבל אני אשמה. אני הייתי צריכה להביא לך, אני לא הבאתי לך, סליחה, הנה, כך תאכל. דוד מיד עצר, לא עשה כלום. למה? אם אביגיל הייתה באה ואומרת לו, אל תעשה את זה, אולי כך, מתפלפלת איתו, דוד היה אומר לה, את לא צודקת. הוא מורד במלכות בדוד, אני כבר משוח למלך, ואת לא צודקת, הוא דיבר לו יפה, אני יכול להרוג אותו. אבל מה אביגיל עשתה? אביגיל אמרה, הדבר הזה יהיה לך למוקש ולמכשול, אני אשמה. ביקשת האוכל, אני הייתי צריכה להביא לך, הוא לא הביא לך, זה לא בעיה שלו, אני אחראית על המטבח, לא הוא. תשובה פשוטה שבאמת יודעים שהיא לא נכונה, כי הוא ביקש מנבל, הוא לא ביקש ממנה. אבל התשובה נתנה לדוד סולם לרדת מהעץ. הרבה פעמים אדם צריך סולם לרדת מהעץ, סולם. מה רבי חיים? הכניס הרב גדול. כן, אמרה לו, אתה עתיד להתחתן איתי וכו'. אבל סולם, היא נתנה לו סולם לרדת מהעץ. וברגע שהיא נתנה לו סולם לרדת מהעץ, היה לו קל לרדת מהעץ. אותו דבר כתובה. הגמרא אומר, חכמים אומרים, מתי התקינו לעשות כתובה? מתי שרבו אנשים שמתגרשים. אדם, לא היה פעם כתובה. אדם היה מתחתן, לא היה כתובה. מתי התחילו לשים כסף בכתובה? שהיו אומרים לאדם, תשים כסף בכתובה. אז ברגע שאומרים לשים כסף בכתובה, זה איזשהו משהו, פעם אדם מגורשת. לא, זה איזשהו משהו, יש כסף, יש משהו, אפילו שזה דבר פשוט, אבל זה נותן משקל לדברים. וברגע שזה נותן משקל לדברים, הדברים הם דברים אחרים.